לקנות מתנה לאמא טריה זה ממש בעיה. שוקולד, עכשיו זה הזמן. פרחים, בנאלי. בגדים, אי אפשר, היא עוד לא חזרה למידות. בסוף זה נגמר באיזה נר חני וקרם גוף, כשבעצם מה שהיא הכי הייתה רוצה זה איזו חגורת תמיכה לבטן. שלום אלה. שלום. נכון? מי לא הייתה שמחה לאיזה כזה לבטן? נכון, נכון. אני בעד בכלל להשקיע במתנות לאמא. ממילא התינוק מקבל המון מתנות, כולם יקנו לו. אני כשאני הולכת לבקר חברות בבית חולים אחרי לידה וזה, אני תמיד מביאה לאימא. נכון. זה הכי נכון והכי הכי הכי חשוב. יש כל כך הרבה בעיות וכל כך הרבה דילמות בהיריון, לא כולנו מרגישות טוב בהיריון, כן. לא כולנו אוהבות את הגוף שלנו בהיריון. בוא נעזור לאימא או לאישה כן. בתקופת ההיריון שתרגיש קצת יותר טוב. אז על מה היא ממליצה? אז ככה, אז בתקופת ההיריון יש כמה פריטים שיכולים לעזור לככה להרגיש טוב. למשל בקיץ. בגדי ים. בגד ים, מי כן, ש... כן, היית קונה למישהי בגד ים? בטח, בטח. כל כך כיף ללכת לים בקיץ, ולא כולם אוהבות ביקיני, לא כולם יכולות להרשות לעצמן מלבוש ביקיני, לכן יש את הבגד ים השלם. זו דוגמה לבגד ים שלם. ואיך אני יודע מה נכון? אז זהו, שצריך ללכת לחנות של בגדי הריון, כן. ולרכוש בגד ים שלם להיריון, לא לרכוש בגד ים... כי יש פה את הזה שזה מתרחב עם הבטן. בדיוק, יש את הקיבוצים. והקיבוצים בעצם מאפשרים לך ללבוש את זה עד סוף התשיעי, עד שהבטן ענקית לגמרי. כי בעצם הבטן לוקחת את הבד שלה מהקיבוצים, והיא לא מותחת אותו לא מלמעלה ולא מלמטה. וככה הגזרה נראית מצוין. אז זה בגד ים. אחריון. כי יש כאלה שאפילו לא יפנקו, לא יחשבו לפנק את עצמם בבגד ים להיריון. כי מה, זה נגמר עוד תשעה חודשים. נכון, לגמרי. למה לא? לגמרי. משהו קטן וחמוד שמאוד פרקטי, זה גם החגורות הריון לבטן. זה משהו קטן שנותן פתרון ומענה לכל הבנות שלובשות מכנסיים נמוכים, או חולצות קצרות. ואז אפשר קצרות. גם להשתמש בטישרט שיש לנו. בדיוק, כשהן מתכווצות ככל שהבטן גדלה. כן. ואז את מוסיפה את זה מתחת, וזה גם יוצר את מראה השכבות, שזה מאוד אופנתי. אז זו חגורה שהיא דו צדדית, ואפשר לענות. גם זה. כן, משני צדדים. זה דו. כן. זה נחמד. הכל פרקטי, והכל חסכוני וצרכנות נבונה. תחתונים להיריון, גם יש הרבה בנות שמאוד רגישות בבטן. אז החלק התחתון חותך אותם. כן. החלק התחתון של התחתונים. גם פה יש את המקום לבטן. כן. ואלה תחתונים שמגיעים לך עד למעלה. זה מה זה חשוב. לגמרי. נכון, שיהיה נוח. שתדעי לך שהרבה באירועים... שלובשות שמלות צמודות בהיריון, לא יכולות ללבוש את התחתונים הצמודים, כי תמיד רואים את החיתוך בצד. אז זה נותן מענה מצוין. כי זה בעצם עולה עד למעלה. בדיוק, לא רואים את התחתונים בכלל. ומה נעשה עם זה אבל אחר כך, אחרי ההיריון? אין מה לעשות. זה ממש תקופת ההיריון. נכון? בתקווה שלא, את יודעת. כן. לא תעלי יותר מדי. סיבה טובה לעשות הרבה ילדים, כי ילדים זו שמחה. נכון, נכון. זה עוד חגורה. שוגרים ליד סבתא. זה מאוד נכון. מאוד נכון. כן, אנחנו לא. אבל יש לנו עזרה. כן. מה זה? זו חגורת תמיכה. יש בנות שהבטן כבדה להם. אפילו בנות קטנות. הבטן מאוד כבדה להם, וזה גורם להם לכאבי גב. אז זו חגורה ששמים... אנחנו רואים. איי, מצוין. כן. זו חגורה ששמים מסביב לבטן, והיא בעצם מרימה את הבטן קצת, ומקלה על כאבי הגב. באמת? ממש שמים את זה מתחת לבטן? לגמרי, לגמרי. כן, זה עוזר. זה ממש פלאים. זה לחודשים, אבל מאוד מתקדמים, כן? כן. כן. וכמה זה עולה כזה דבר? זה עולה 199 שקלים. באמת? אפשר להכין את זה לבד? לא. תקשרי לך סרטים ותתני תמיכה. אני אמצא לזה פתרון. מה עוד? טוב, זה לאישה שכבר ילדה. יש כאן גופייה מכתבת מצוינת. וזה לא רק לנשים אחרי לידה, אלא בכלל. זו חגורה, ראית? היא אלסטית. עכשיו, היא אלסטית בדיוק במקומות הנכונים. בחזה היא בסדר. פה בא. היא אלסטית, כן. בדיוק. היא לא תעשה אותך דוגמנית, אבל היא תיצור לך איזושהי צללית כן, ככה. כן, גם הרבה יותר חלק כזה פה בצד. בדיוק. בעד. הרבה קונות את זה לאירוע של הברית. אתה יודע, תוך שבוע אנחנו לא חוזרות נכון, לעצמנו. נכון, ויש את האירוע. הנה פתרון. כן. דבר הנה אנחנו זה... רואים את ה... איך זה עושה ככה את הסילואטה, כן, את הטליה. היא נראית מצוין. יפה מאוד. הלוואי והייתי ככה אם גם. אם היא אחרי לידה, אני... כן. לא נראה לי שיש לך מה לדאוג. לא, לא, תתפלי. 25 קילו בהיריון, זה לא... באמת? לא יודעת זה, כן. מה זה? זו חגורה מצוינת, אני אישית מאוד אוהבת אותה, ומחכה להשתמש בה. זו חגורה לאחר הלידה. זו שיטת סבתא מאוד ידועה. פה היא קצת יותר מעוצבת. גם היא מגיעה בבעד שהוא נגד פטריות. אנחנו רואים. כן. וזה לבטן? ובעצם כורכים אותה מסביב לבטן. זה עובד על העיקרון, שנכון תמיד אומרים לך, כשאת יושבת, כשאת נוהגת, תקבצי את הבטן, זה עובד על כיווץ שרירי הבטן. זה אותו דבר. זה עושה את העבודה? כן. זה בעצם אומר לך להחזיק את שרירי הבטן בפנים. שוב, זה לא עושה אותך דוגמנית, אבל זה... איזה חודש את? לא, מה, את עומדת לי פה עם קרס כזאת, את בטח זה לא בבירות, נכון? תקשיבי, כן. מה את היית רוצה מפה? שנדע? האמת, הכל. הכל? הכל.
ממש הכל. חוץ מהתמיכה על הבטן שאף פעם לא סבלתי מזה, כן. נראה לי הכל. טוב, אלה, שתהיה לך לידה קלה. תודה. ועד הלידה תסחבי בכיף ובשלום. הרבה מזגן אני מאחלת לך. כן, תודה כן. תודה רבה. תודה לך.